בשנות ה-50 הוקם שיכון נובידבור, בעברית חצר חדשה. בניית השיכון היה ניסיון ייחודי מסוגו בארץ להעתיק שארית של קהילה ששרדה את השואה מעיירה בפולין לחולות חולון. כאן אנחנו התגלגלנו בחולות, הדייטים הראשונים היו בחולות, הנשיקה הראשונה הייתה בחולות האלה ולא היה דבר. ימין ושמאל, רק חול וחול, יצהיב מדבר. העיר נובידבור מזובייצקית בפולין, מרחק של כחצי שעה נסיעה מוורשה, שוכנת בין שני נהרות, הוויסלה והנרב. עד מלחמת העולם השנייה גרה ופרחה בעיר קהילה גדולה של יהודים, ביניהם משפחתו של אבי. זהו מבצר מודלין. בתקופת הנאצים היה מקום משכנו של הגסטאפו, ורבים מיהודי נובידבור עונו כאן בצורה קשה. הכלא נחשב לאחד מבתי הכלא האיומים ביותר בכל אירופה בתקופה הנאצית. מי יודע, אולי גם בני משפחתי מצאו כאן את מותם. עצוב, עצוב להיות פה. הלב בוכה. מה, קבעתי איתו ברחוב? שלומך. בסדר. וואי. סיפור שיכון נובידבור. מה מקשר אותנו בעצם? זה השולשלת של נובידבור. מהסיפורים סיפרו שאנשים השתכרו בברית שלי וכולם ירדו, זה היה מרפסת מקדימה, ירדו כולם, קפצו למטה, חול היה. אז כולם היו שטייטל אחד קטן. שזה בעצם כולם הגיעו מפולין. נולדתי בנובידבור ב-1927. עד המלחמה חיינו בנובידבור, והמלחמה לצערנו גירשה אותנו כל אחד לכיוון שלו. הקשר לנובידבור היה דורי דורות בשבילי. נולדתי שם והחברים שלי שם, והקרובי משפחה, בני דודים, זה הנובידבור. זה משהו שחימם אותנו. נובידבור. היהודים בנובידבור חיו בשכונות מעורבות של פולנים ויהודים. הם התפרנסו ממתן שירותים לצבאות הכובשים במבצר מודלין. חיי התרבות בקהילה היהודית פרחו. אני צביקה פלצ'ינסקי, אני בן 62, נשוי לאורנה, אבא לרננה ולערבה. המשפחה שלי מצד אבא שלי מהעיירה נובידבור. לאבא שלי הייתה משפחה של 1,000 איש שהוא זכר, כנראה היו יותר ושרדו 7. למרות זה, הם היו מספרים באהבה על נובידבור. סיפורים ששמענו בבית מהאהבה למקום הזה, לתרבות, לאומנות, לספרות, לבית הדפוס המפורסם, על היופי של המקום, על הנהרות, מגרשי משחקים לילדים. בחורף היו הולכים לראות איך צבא פולין מפוצץ את הקרח שהצטבר על הגשרים, והנהרות עצמם קפאו כדי שהגשרים לא ינזקו. בקיץ היו הולכים ושתים שם בסירה ושוחים, ועושים שם פיקניקים ומשחקים בכדור, והכל היה סביב שני הנהרות האלה. על נובידבור, ובאופן אישי, מאוד טרגי לי לראות את זה. כי אני עומד ברחוב והסתכל מסביב. אמרתי, רגע, איפה כל הילדים? איפה כל האנשים המבוגרים? איפה החנויות? איפה היהודים? ואני לבד.
שנים, יום. מה אתה עושה פה? החתן שלי סגן מנהל פה, והוא קשור לנובי דבור, הוא הזמין אותי לראות מצגת, משהו כזה. שלום גלבוע, תציג את עצמך בבקשה. אני גלבוע, סגן מנהל בתיכון ובמקצועי גם מורה להיסטוריה ואזרחות. בן 45, נשוי לאישה נפלאה ויפהפייה, חן נחמה גור כהן, והאמת מה שמביא אותי לנובי דבור זה הסקרנות של אשתי. ואני נשאבתי גם כן אחריה כדי להבין. יגאל אלון אמר, עם שאין לו עבר, ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל. ואני שמתי לי למטרה להכיר יותר לעומק את העיירה שנקראת נובי דבור מלפני המלחמה, וכשנחשפתי לסיפור וכשנחשפתי לפנקס נובי דבור, אותו ספר עב כרס שתורגם לעברית ובכריכה כחולה, נדהמתי לקרוא דברים מדהימים ומעניינים על קהילה יהודית ענפה שניצוליה הגיעו חלקם לחולון, והם גרו בעיקר ברחובות נובי דבור, אבל גם ברחובות הסמוכים. הדירות הקטנות הורחבו. השיכון דומה לשכונת וילות. עדיין חיים בשיכון מבני הדור השני, השלישי ואף הרביעי. אני לא ישנתי לא בצד הזה ולא בצד הזה. אני ישנתי על כל הקירות. וואו! פעם הייתה לי מיטה פה, ושאבא שלי עשה אותה. ופעם הייתה לי המיטה עמדה ככה, ופעם המיטה עמדה ככה. ואתם יודעים באיזה שיכון אנחנו נמצאים? כל השיכון הזה הוא על שם עיירה מפולין שקראו לה נובי דבור. למה? ככה קראו לה. הייתה לך איזושהי תודעה שהשיכון הזה מיוחד? מאיזה גיל? בוודאי, מה זה? מאיזה גיל? בגיל 5. כל הילדים של השכונה היינו משחקים על הכביש. כשהייתי באה לסבא וסבתא, כן. לא היה דיבור נוקב לא על שואה ולא על מלחמת העולם השנייה ולא מאיפה כולם הגיעו. אני זוכרת את פניה, אבל לא זוכרת את שמה. יואב בן פורת, דור שלישי לשכונה הזאת, הבן של יהודית וחזי, וזה נוף הולדתי. היה פה איזה מעין קיבוץ כזה, נפרד, סגור, שהוא קסם. אין לי מילה אחרת חוץ מקסם. אני זוכר כילד, הכלבה של פפיר נדרסה, כל הרחוב היינו פה, יצאנו פה, אנשים בכו, יצאנו, מדברים, וזה על כלבה של זה, כי זה המשפחה. זה מראה על החיבור שהיה פה. היום אנשים רגילים באים לגור בדירה, אחרי 2-3 עוזבים, ממשיכים. פה אני יכול להגיד לך שבמשך, נראה לי 40-50 שנה, זה היו אותם דיירים. יש פה תמונה יפהפייה שלך, מלפני הרבה מאוד שנים, תסתכל, תראה איזה יפה אתה. מרגשת מאוד. הבחור השמאלי זה הבחור העיראקי היחידי שהצליח להיכנס לשכונה של הפולנים. אני לא יודע איך הוא עשה את זה. מי יזם את הקמת השיכון בחולון? היוזמת הייתה אישה שנולדה בנובי דבור והיגרה לדרום אפריקה. והיא התחתנה עם אדם עשיר מאוד, והיא תרמה את הכסף לבנות את השכונה. יוצאי נובי דבור שהתגוררו בארצות הברית, שלחו כסף לבנות את השכונה. עלה לנו איזה תשלום, לא זוכר, לא גבוה, וכך הגענו לשכונה הזאת. ב-1959 הגענו לשיכון. אבי, יליד נובי דבור, אמי, אחי ואני. הייתי ילדה בת 12. הוריי גרו בשיכון עד מותם. אני גרתי שם בהפסקות עד 1985. אני גרתי כאן, יונה סלק מספר 6. פה שיחקנו 5 אבנים, וכאן הייתה דירת המגורים. פה נפטרו הוריי. כאן גרה משפחת פני פשניצה. לפני פשניצה יש סיפור עצוב מאוד. היא כילדה הוחבאה על ידי כומר קתולי. הייתה ילדה בת 10. תפסו את הכומר והוציאו אותו להורג. אחרי המלחמה, נציגי הג'וינט מנובי דבור בארצות הברית שלחו חבילות לפליטי המלחמה, ומגיעה הילדה ואומרת, אני נולדתי בנובי דבור.
אז אומרים לה, אז את יודעת יידיש? זה היה מבחן. אז היא אומרת, אני לא יודעת אף מילה ביידיש. ופתאום הבזיק לה איזה זיכרון, והתחילה לשיר שיר ערש ביידיש. כולם פרצו בבכי, והיא קיבלה גם כן את החבילה, והכירו בה כיוצאת נובידבור. רוב רובם של האנשים בשכונה היו שורדי שואה, פגועים בנפש, ואנחנו לא הבנו את זה והיינו צוחקים עליהם, וכנראה שהתחשבו בזה ובצרכים, ואפשרו להם כאילו להגיע לשכונה. היית מודע לזה שזה בעצם איזשהו העתק של השטייטל? אצלי ההורים לא דיברו, לא סיפרו כלום על הילדות שלהם, או שהדחיקו את זה. כל המדינה הייתה סוג של עולים חדשים. וזה מה שהבנתי, לא ראיתי משהו מעבר לזה. אני חושבת שבתור בוגרת, אז כבר הבנתי שזה אבא שלו היה מנובידבור, וזאתי אבא שלה ואימא שלה וכאלה, כי ההורים התחילו לספר, אבל בתור ילדה אני לא חושבת שהייתה לי מודעות לזה. זה היה שיכון ההונגרים, רחוב ברגן בלזר. אז פה היו ההונגרים המסכנים, שורדי השואה, ופה היו הפולנים, שורדי השואה. למה לא גרת בשיכון נובידבור? לפני 5 דקות אנשים בכו, ממש בכי, שדיברנו על נובידבור, על המשפחות, על השמות שהזכירו. ואחרי 5 דקות התחילו לדבר על דירות, פה התחילה המלחמה. אנשים התחילו לפקוד ולקלל והתחילו להריב. שאנשים קיבלו בלי כסף את הדירות. ואנחנו היינו כבר כאילו ותיקים בארץ. ותודה לאל, הדרה, בלי שיכון של נובידבור, אני הגעתי להנה גם כן. אני זוכר שהיה המון אינטריגות לגבי הוועד, עם טיקולסקי ופינגלשטיין וקוחלסקי, וכל מיני ברוגזים ודברים קטנים כאלה. אף פעם לא הבנתי על איזה מקום זה יושב. אם זה שוב פעם איזה משקעי עבר שבא או ההוא בא מפה, לא יודע. זה לא משהו שנוצר פה. אבל אצל הדור השני לא היה את הדבר הזה. אנחנו נכנסים לרחוב שנקרא דוקטור יונס קל, מפתח הנסיוב נגד שיתוק ילדים. אני הגשתי לדוקטור סלק פרחים. הייתי בכיתה א' או גן או א', אני כבר לא זוכר, והוא הגיע לביקור פה, עשו לו טקס. היו חולות במזבלה העירונית. חוסמסה, להגיע לחוסמסה זה היה כמו להגיע לסלע האדום. זה בניין בודד שהיה נטוש בחולות, ורק המיצים הלכו לשם. זוכר המשחק שהיינו קראו לו פינות, לזרוק כדור מצד לצד. היום אתה לא יכול, אין לך פינה אחת ברחוב, הכל מלא מכוניות. הנה דוד, הנה מדברים על השכונה, אז הנה זה חלק מהשכונה. זה הפולני הראשון שהצליח להיכנס לשיכון. העיראקי הראשון שהצליח להפוך לפולני. זה בדיוק השכונה, זה בדיוק, זה המשפחתיות הזאת. ואני אומר, אתה יכול לעזוב את השכונה, אבל השכונה לא תצא ממך, היא חלק ממך וחלק מהאישיות שלך. כשגרתי פה כבר כנערה, אז לפשניצה הייתה היחידה שהיה לה טלפון בשכונה. הייתי נותנת למחזרים את הטלפון של פני פשניצה, וכשהמחזר היה מתקשר לפני פשניצה, אז הייתה צועקת משמה, אסתר, יש לך טלפון. ממי? אז היא הייתה צועקת, מחנוך. וככה כל השכונה ידעה איזה מחזר טלפן אליי. האזור הזה לא היה מפותח. אנחנו היינו פה 6 בתים עם חולות, ומה שהיה מאחור, מה שהיום קניון ובניינים וחד 300, זה היה המגרש משחקים שלנו, אלה היו החולות. שם היה גבעה 24, אנחנו קראנו לה גבעה 24, והיה שם מחלק נפט וחלב, איך קראו לו? פוליצאי. זה שכונה של בתים פתוחים. אני, כשהתחתנתי ועברתי לגור, אני הייתי כועס על אשתי, כאילו, מה את נועלת את הדלת? והייתי נכנס לפאפיר, הדלת פתוחה, ואצל גור הדלת, כאילו, אתה נכנס, אתה לא... אנחנו פחות מכירים בית, אנחנו מכירים רחוב, כי פה היינו. רוב הזמן היינו ברחוב. איפה? פה. כאן היה עמוד חשמל, זה היה המרכז, אז היינו מתחת לעמוד חשמל, עד שפשניצה לפעמים הייתה צועקת עלינו, ופה היו מתכנסים, ופה היינו משחקים, ופה לפעמים המבוגרים היו יוצאים ומדברים, זה היה צנטרום של נובידבור. ילדות מופלאה.
הלוואי והילדים שלי היו יכולים לחוות כזאת ילדות, אבל אנחנו כבר בדור אחר. פה היה בית התרבות, היינו יושבים פה וחיים גרינבורצל, הוא היה מספר לנו סרטים, אחר כך הוא היה אומר, המצאתי את זה, לא היה סרט כזה בכלל. מבית התרבות אני זוכר את הלוחות של תרומה ממשפחות יוצאי נובידבור שהיגרו לצ'ילה, היו וחלק היו בארצות הברית. בית התרבות קיבל את אותו שם של העיירה, הוא שימש כמתנ"ס. הייתה ספרייה, אחותו הייתה ספרנית, אחותי הייתה ספרנית. היינו משחקים שם פינג פונג שולחן, בערב היו מגיעים הזקנים, ההורים שלנו לשחק. מועדון השכונתי. מועדון השכונתי, כן. כמה חבל שזה נעלם מפה. חבל לי שהרסו את הבית תרבות. כל הזמן היה עניין של הוועד וויכוחים, מה לעשות עם הבית תרבות. בית התרבות נמכר והכסף נתרם לבית החולים וולפסון. בנושא של תרבות למשל, זה היה מקום כל כך קטן, אבל ארגוני התרבות היו שם בלי סוף. תנועת מכבי ותנועת הפועל ותנועת דרור ופועלי ציון והבונד שהיה לו תנועת נוער והשומר הצעיר. היו כאלה שהיו חברים בכמה תנועות נוער, למרות שבארץ זה מתנגש. ופנחס נובידבור יצא לך לעיין? פנחס נובידבור אצלי בבית, עוד לפני שטסנו, אז רציתי יותר לנבור בהיסטוריה. יש כאן המון סיפורים של בני העיירה, שהם ריכזו סיפורים אמיתיים. כל משפחה נתנה את הקטע שלה והכניסו את זה פה פנימה. אני חושב אפילו שילמו כסף לזה. המהדורה המקורית יצאה בתחילת שנות ה-60 ביידיש. בשנות ה-80 החליטו שחייבים להוציא גם ספר בעברית לטובת הדור השני והשלישי. בנובידבור היה בית דפוס עברי שהדפיס כ100,000 ספרים. משהו מאוד מעניין נוסף זה שכל עובדי בית הדפוס היו חייבים לדעת עברית. הסיפור של העברית בא מהרב נויפלד, שהיה פלורליסט. למשל, הוא עודד את הקהילה לשחק כדורגל בשבת. ולא פעם היו רואים אותו חולף ליד המגרש, ואפילו מציץ לראות מי מנצח. הוא החליט שהשפה העברית תיכנס לא רק בתור שפת קודש, אלא גם בתור שפת רחוב. נער צעיר בעיירה שכנה שמע שהשפה העברית מתפתחת מאוד בנובידבור, ואז הוא מחליט להקים בעיירה שלו איזשהו ארגון של דוברי עברית, הוא קרא לזה ארגון עזרא. אותו יהודי יקר הוא מהעיירה פלוינסק, והשם שלו זה דוד גרין, דוד בן גוריון. כשהתחלתי להיכנס לתוך כל הסיפור הזה של מחקר על נובידבור ולימוד, אז גיליתי שבארכיון הלאומי בירושלים יש 100 ספרים שהודפסו בנובידבור. ב-2024 יצא הספר ואולי נתראה עוד. הספר הוא אסופה של מכתבים בעברית יפהפייה ששלחו ילדי בית הספר תרבות בנובידבור למורה שלהם שעלה לארץ. כל ילדים נרצחו בשואה. כאן למעשה נמצא האזור שבו היה הגטו היהודי בתקופת מלחמת העולם השנייה. הגטו הוקם ב-1940 בתחילת השנה, ונדחסו לפה יהודי נובידבור, אלה שלא הצליחו לברוח, כי הצליחו לברוח רק 400 איש. זה התזכור היחיד שיש, שהגטו היה פה. לא כתוב שהיה פה גטו, אבל יש פה שלט שבמקום הזה היה בניין היודנראט, וכאן הוצאו להורג יהודים. עמודי התלייה היו במקום הזה. הגטו חוסל בדצמבר 1942, ועם חיסולו בא הסוף על חייהם של 9,000 איש שהובלו בעצם לאושוויץ. הסבא שלי, רבא, היה קברן של העיירה נובידבור, ועשרות שנים. בגטו הציעו את היהודים וירו בהם, והוא היה צריך לקבור אותם. אז הגרמני בסוף בא אליו ואומר, כמה קברת היום? הוא אמר 28. אז הוא אומר, אתה תהיה 29,
והוא ירה בו והרג אותו גם כן. אותם גברים שנרצחו, הם נתפסו כשהם מבריחים מזון לתוך גטו נובי דבור. אייכמן כתב, יש להוציא אותם להורג. וזהו אחת מהעדויות שהיו במשפט אייכמן, להוכיח שהוא היה אקטיבי והיה מעורב ברצח של יהודים, והמכתב הופיע ממש בכתב ידו. הבן זוג שלי אוהב לעבוד עם הידיים, כמו סבא. כן, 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 אנחנו ירשנו את כל הארון שלו עם כל הכלים. אתה רואה פה את הפורנירים? זה שלו. וגם חלק מכל הסיפור שהוא ניצל, זה על הידיים הטובות שלו. והוא מספר את זה גם בעדות שלו, שומעים שהוא אומר את זה, שהוא מסגר והוא מרתך והוא זה וזה וזה, וזה מה שהציל אותו לכל אורך הדרך. הגעתי עם תלמידים לבית הקברות בחולון כדי לקחת חלק באזכרה לקהילת נובי דבור. לכל המפגשים אבא שלי היה נוסע, והוא לא הסכים אף פעם לקחת אותנו, את הילדים. הוא אמר שיש שם הרבה עצב ובוכים. כל שנה היו עושים פה את האזכרה, מתחילה אצלנו בבית. כמו שיש בחולון מצבה של נובי דבור, אז יש בבית קברות היהודי של פריז, יש מצבה לזכר קהילת נובי דבור. ניו יורק הייתה קהילה מאוד גדולה, הם הקימו אפילו בית קברות שקיים עד היום, שנקברים שם אנשים מנובי דבור, והיו עוד מקומות נוספים, אפילו בקובה. בשנות ה-80 הגיע לנובי דבור בפולין יוסף שקד, יליד המקום. כשיוסף ראה את בית הקברות הוא הזדעזע. בית הקברות היה פרוץ, עצמות וגולגלות, קברים פתוחים למכביר. יוסף שקד גייס את אחיו, זאב שקד ותמרה קלישק. כשהם ראו את בית הקברות, אז הם החליטו שהם חייבים לעשות משהו. מקומי לוקח את האחים אליו לחצר, והם רואים שיש שם מצבה שכתוב עליה בעברית. הבית עומד במרחק הליכה קצר מנהר הנערב, שהיה מציף את נובי דבור חדשות לבקרים. הגרמנים לקחו מצבות מבית הקברות היהודי, הם העסיקו שם כמובן יהודים, עובדי כפייה, והם בנו שם תעלת ניקוז. האחים פונים לראש העיר ומבטיחים לראש העיר שהם יממנו את הכל. כשהם מחלצים את המצבה הראשונה או השנייה וכבר רואים שיש עוד, האחים מתקשרים לרב שודריך, הוא מגיע למקום והוא פשוט משתאה. כל מצבה זה שיר. וכאן כל המצבות, בלי יוצא מן הכלל שנמצאו, הם בעברית צחה. ואז הם מחליטים לחנוך את בית הקברות. מדי שנה נערכים במקום טקסי זיכרון. בטקסים משתתפות משלחות של יוצאי נובי דבור מישראל והתפוצות. כמו כן, משתתפות משלחות של תלמידים מהארץ ותלמידי נובי דבור הפולנית של היום. פילנטרופ יהודי, זאב שקד שמו, הוא מחליט להביא את הממון שלו ולרצף פה את האזור. לייצר פה גדר ולהביא את כל המצבות שאתם רואים פה, להרים אותם על הקיר פה. יש את אותו קיר מצבות, שברי מצבות מפורסם, ואמא שלי אמרה לי, אני זוכרת שסבא שלי, שהמצבה נמצאת פה. ועברנו והגענו למצבה של סבא שלה, רואים גרינר למטה, היא לא הכירה אותו, היא ידעה שהוא היה רב. התיישבה ליד זה, היא הייתה מאוד מאוד נרגשת. גם אני, ככה פתאום, אתה רואה את השם על שברי מצבה, ויש שם איזה חלק שרואים איפה בית הקברות היה, עולים למעלה על איזה גבעת חול כזה, ומגיעים לנוף, שהוא, אני ואמא שלי כאילו, זה עיקה בנו ככה, זה הנוף שגדלנו בו. זה הנוף של עוד 50 מטר של החולות שהיו כאן. ואז אמרנו, וואו, זה כאילו, זה המקום, נובי דבור של פה, זה נובי דבור שלנו בחולון. החולות האלה, הנוף הזה של בית הקברות שמאוד הזכיר לנו את הבית, שאנחנו מדברים על החיבור האמיתי שלי, שלה, לנובי דבור, אלה הרגעים. אתה מספר את סיפורי נובי דבור לילדים? מה אני אגיד לך, הם כמו כל הילידי הארץ. נחמו לפי נובי דבור. שוב על נובי דבור. כן. ולנכדים? הייתי בנובי דבור פעם אחרונה עם שני נכדות שלי. הבאת אותם, הם אוהבים את נובי דבור. כשאני אומר שאני נוסע לנובי דבור, הם כבר מוכנות לנסוע עוד פעם. שם גרנו. איפה? עד המלחמה. נסענו מוורשה לנובי דבור, ובדרך אנחנו רואים שלטי דרכים שכתוב עליהם נובי דבור, ואנחנו אומרים אחת לשני שבאמת יש עיירה כזאת. ואנחנו מגיעים לעיירה, נכנסים לרחוב הראשי,
רחוב ורשבסקה, אבא שלי היה אומר, ששם היה עמד הבית שלו. הסתובבנו ברחוב, ואורנה כל הזמן אמרה, אתה מחזיר לחיים בני המשפחה שהם נרצחו שם. צביקה פלצ'ינסקי היה הראשון להוציא משלחות נוער לעיירה נובי דבור בפולין. עד כה הוציא 7 משלחות. אני גם מוציא משלחות של בתי ספר לפולין, ואנחנו תמיד לוקחים את התלמידים למקומות המוכרים. הם מכירים את קרקוב, הם מכירים את ורשה. לי חשוב שיכירו גם את המקומות הפחות מוכרים. אני ניסיתי להסביר להם איך נראו החיים שם. כל פעם שאנחנו נהיה שם, זה עוד אבן בהיסטוריה שלנו שבאה ואומרת, היו שם אנשים. אין ספק שאני אקח את הילדים שלי ואת אשתי לשם, זה מקום שאני אחזור אליו. ואני הבטחתי לעצמי איזה משהו קטן, אמרתי, אני אחזור לנובי דבור, לאיזה מרוץ שם לעשות, עם דגל ישראל לעשות שם, לסגור לי איזה מעגל פרטי שלי. זיכרון קהילת נובי דבור חייב להימשך. אחד המקומות שאני מפרסם זה בדף פייסבוק, נובי דבור, העיירה על 2 הנהרות, ומדי פעם אני מפרסם תמונות, ולא פעם ולא פעמיים אנשים כתבו שהם מזהים בני משפחה שלהם, ומעולם לא ראו את התמונות האלה. אני לא יודע לומר איך נוכל להוציא בני נוער כרגע לפולין מבלי להתייחס למה שקרה ב7 באוקטובר. מה שקרה ב7 באוקטובר זה בעצם הדבר הכי קרוב לאירוע שקרה בשואה. יש עניין של לגור ביחד, והאובדן שיש כיום למשפחות מהעוטף מביא אותם למצב שכאשר, לא אם, כאשר הם יצטרכו לבנות את ביתם מחדש, הם גם רוצים את הקהילתיות, הם גם רוצים לגור ביחד ולא מה שנקרא להתפזר לכל עבר. הם באו לכאן כאיזה גוש כזה, כאיזה משפחה אחת, וגידלו את הדור השני והדור השלישי, וכולנו גדלנו כמו אחים. שמעתי שיש שמועות שמחסלים את השיכון. בשלט שמופיע שם יש תוכנית מתאר לפינוי-בינוי, מגדלים. אתה נותן לי בלוקים, אתה נותן לי קירות. הקירות לא מעניינות אותי. מעניין אותי הקהילה. בר מצווה שלי. מעניין אותי הרחוב. מעניין אותי האנשים פה. אני היחיד שנולדתי פה ועדיין גר פה. מה שכן לחצנו, שבמידה וזה יתממש הדבר הזה, שיקימו איזה גלעד או איזה שלט ענקי, שהרחוב הזה הוקם לזכרי תושבי נובי דבור, שלא ישכחו כל אנשי הרחוב הזה. האם יהרס השיכון? יבלעו אותו גורדי השחקים? אולי יישאר רק שלט. פה היה שיכון נובי דבור. אולי יושלך השלט.